מה עוד? יש תערוכה מקסימה במגדל המוזיאון בתל אביב, שזה ברחוב ברקוביץ' בתל אביב. תערוכה שנקראת תערוכת אומנות הזכוכית. זה גלריה חדשה שנקראת גלריה ליטווק, שהיא נחנכה לפני כמה שבועות באירוע הומי ידוענים ואנשי משק בכירים. איש עסקים בשם מולי ליטווק, שהוא גם אספן אמנות ובעיקר אמנות זכוכית, פתח את הגלריה הזאת במטרה לקדם אמנות עכשווית מודרנית בארץ, ובעיקר את אמנות הזכוכית שאין לה כל כך ביטוי בארץ. 23 אמנים יוצרים בזכוכית מכל העולם, הציגו שם 70 יצירות, אפשר לראות בתמונה כאן חלק מהיצירות, ממש 70 יצירות מדהימות, שלפעמים קשה להאמין שהן עשויות מזכוכית. אני בשוק. האמת שזה באמת לא נראה כמו זכוכית. לא, עכשיו החלל של הגלריה הוא אמנות בפני עצמה. זאת אומרת, נעשתה שם מלאכת מחשבת, מסתובבת ב-800 מטר של חלל. וואו. שיש שם משחק של אורות וצבעים, ויש אווירה מאוד מעניינת בלראות את התערוכה הזאת. חוויה להגיע לשם. חוויה להגיע לשם. עכשיו, זאת התערוכה שחנכה את המקום. בהמשך יגיעו תערוכות נוספות, ואחד המציגים שם הוא כמובן צ'יהולי, שמי שקצת מבין באמנות זכוכית, הייתה לו תערוכה מאוד גדולה בעיר העתיקה בירושלים לפני כמה שנים, שהייתה ככה סולד אאוט. כן, ראית? מדהים, גם אני הייתה. וזהו, ומומלץ. זה היה חמוד, גם אני הייתה.